سباحات تتابع فرد 100 متر سيدات. ואתם יודעים מה הולך לקרות כאן עכשיו? מה הולך לקרות? איך השלושה ניחושים? טקס הענקת המדליות במסחה למאה מטרים מעורב אישי אצל אנשים, וזה אומר שבפעם השנייה באליפות העולם הזאת התקווה תושמע בבריכה באבו דאבי. وجوه ستتقدم من برفقة عضو اتحاد عضو مجلس اتحاد الامارات للسباحة. ما شلوفكو سخ بالتخروت ازو شلوت حצי ساعة عد المسرح ابا شل عد المياخ ده سيجما الفائزة من النادي الروسي ممثلة عن الاتحاد الروسي للسباحة هي ماريا كامانيفا. يمدلها تاعات ماريا كامانيفا روسيا. סגנית אלופת אירופה במשחק הזה בבריכות קצרות באליפות שהייתה בקזאן לפני כחודש. יש לה כאן את הערד. בסופה הם עשו ליד מורבקו, פותחת שם מהר מאוד בחלק הראשון. בת 22. מדליית הכסף במסחה הזה הולכת לבריל קסטדלו הצרפתייה. חברה טובה של קורבנקו מליגת ה-ASL, שתיהן שוחות בקבוצת ה-LA Current שאותה מאמן דייב מרש. צהל של איגוד השחייה. World champion and winner of the gold medal. עכשיו שפו את העיניים, סיפטו את עצמכם, מה שאתם רואים זה אמיתי. אנסטסיה היא מדליית הזהב ב-100 מטרים מעורב אישי, אלופת העולם אנסטסיה גורבנקו מישראל, היא מדליית זהב שנייה באליפות הזו. עד האליפות הזו ישראל מעולם לא זכתה בזהב באליפויות העולם. היו שתי מדליות ערד, אחד של מיקי חליקה, אחד של ורד בורחובסקי. והנה באה אנסטסיה גורבנקו וזוכה. התחרות הזאת עוד בעיצומה, אנחנו רק ביום הרביעי, יש עוד יומיים להתחרות, אם תקפוץ פה למים בעוד חצי שעה. יש לה שתי מדליות זהב, ועכשיו... Ladies and gentlemen, please stand if you are able for the national anthem of Israel. בפעם השנייה בתחרות הזאת. התקווה.
ומגיע פה שפו ענק לצורה שהנבחרת מנהלת גם את כל ההתנהלות מסביב לאנסטסיה, שזה המון דברים לוגיסטיים, להביא אותה לבריכת שחרור כמו שצריך ולבריכת חימום, יש שם המון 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 גורמים, והיא רק באמצע התחרות. אתם רואים כאן היסטוריה, אתם רואים כאן היסטוריה בהתהוות. לראשונה לישראל יש אלופת עולם, והיא עושה את זה פעמיים באליפות הזו. אנסטסיה גורבנקו זוכה בזהב ב-50 חזה, זוכה בזהב ב-100 מטרים מעורב, ויש לה עוד דרך לעשות, וכמו שהיא אמרה, אני כאן כדי ליהנות, זה מה שאני מקווה להמשיך לעשות, לקפוץ למים וליהנות. ורגע לפני שהיא מתגייסת לצה"ל, רגע לפני שהיא הולכת לנוח, כמו שהגדירה את זה בטירונות, גורבנקו גורמת לכך שההמנון הישראלי מושמע פעם אחר פעם בבריכה באבו דאבי. איזה יופי. אין מילים כבר, באמת, זה התרחיש החלומי הזה. היא עשתה את זה, הביצועים שלה כל כך מדויקים, גם ההתעלות על האתגרים הפסיכולוגיים שיש עם כל הלחץ והציפיות, וגם הביצוע הטכני של הפרטים הכי קטנים שיש, והם גם משנים את הטקטיקה ואת הדגשים שלהם ממשחה למשחה, וכל פעם מה שאני שומע מאמן נבחרת מאהוד סגל שנמצא איתה שם, שזו הטקטיקה למשחה ולשלב הבא, היא פשוט עושה את זה בדיוק כמו שהם מתכננים. וראינו את זה, ראינו את זה במשחה הזה. היא פתחה אותו, יש שחקניות יותר מהירות ממנה, בסגנונות הראשונים, בחזה של סגנון חזק אצלה. היא סגרה, היא פתחה את הפער שלה, ידעה לשמור עליו עד הסוף, ולקחה את הזהב. פשוט קורה משהו שקופצת למים. קורה שם איזשהו קסם. 50 מטר סגידה, אתה...